רבותיי, אנחנו נדבר היום לגבי איסור של ספיחים. מהתורה אומר הרמב״ם, דבר שגדל מאליו אפילו הוא בקרקע של יהודי בארץ ישראל, מהתורה הוא מותר באכילה, בין אם מדובר בפירות, בין אם מדובר בירקות, כיוון שזה גדל מאליו, הוא לא עשה בו שום מלאכה שאסורה בשנה השביעית, ממילא זה מותר. וכך היה באמת בתחילת ההלכה, חכמים השאירו את הדין על דין תורה, וגם יבולים שגדלו מעליהם בשדות של יהודים בארץ ישראל, היו מותרים בשימוש. אבל ראו חכמים תופעה מוזרה. מה קרה? היה תופעה כזאת, שאחרי שנכנסה שנת השמיטה, באים לשווקים ורואים, יש מלא ירקות. שואלים אותם, איפה הירקות האלה? אומרים, מעליהם צמחו. לא? מעליהם צמחו, בסדר. קורה, לפעמים שאדם, הוא קוצר את ה... תולש את הירקות מהשדה, יש לפעמים שורשים שנשארים באדמה, צומחים אחר כך בחזרה, נופלים כל מיני סוגים של ירקות, והזרעים שלהם נזרעים באדמה, צומח מאליו, יכול לקרות דבר כזה. אבל רואים שזה לא נגמר. עוד שבוע ועוד שבוע, מביאים כל כך הרבה ירקות, ואומרים מעליהם צמחו. בדקו חכמים, עקבו אחריהם וראו, שהם נכשלים באיסור של עבודה בשביעית. הם חורשים וזורעים ומשקים, מזבלים, מגדלים, כאילו אין שביעית. באו חכמים ואמרו, איך נעצור את זה? מה אנחנו יכולים לעשות כדי שיפסיקו עוברי העבירה האלה לגדל את הירקות? גזרו חכמים ואמרו, כל הירקות שגדלו בקרקעות של יהודים בארץ ישראל, אסורים משום גזרת ספיחים, אסורים מדרבנן. ואז פתאום הירקות הפסיקו לצמוח מעליהם. פתאום אין ירקות. איפה כל מה שצמח מאליו? נשאר בשדות. אנחנו... אמרתם שזה אסור, אז אנחנו לא מביאים אותם. אתם לא זורעים אותם, אתם לא מביאים אותם. אז משום עוברי עבירה, חכמים גזרו על הירקות שיהיו אסורים אם הם גדלו בשדה של יהודי בארץ ישראל. כזו על זה חכמים איסור דרבנן, זה נקרא גזרת ספיחים. את הגזרה הזאת חכמים גזרו דווקא על ירקות, לא על פירות. כי פירות האילן, מאז שאתה זורע את האילן, עד שהוא התחיל להוציא לך פירות, עד שהפירות יהיו מותרים, זה לפחות 3 שנים. יש לך 3 שנים של אורלה. אז אדם לא חוטא ולא לא. כשאדם הולך לזרוע בשנה השביעית, בשביל שבעוד 3 שנים יצמח לו פירות. הוא לא עושה דבר כזה. הירקות, כיוון שהם רואים את התוצאה כל כך קרוב ומהר, אתה מגדל את זה עכשיו, אתה מקבל תוך כמה שבועות את הירקות. אז היה כדאי להם ללכת ולזרוע בשנה השביעית. אבל מה שאין כן הפירות, שהם יראו את התוצאות של זה רק לאחר כמה שנים, אדם לא הולך לקשר בדבר כזה, ולכן חכמים לא גזרו את הגזרה הזאת של הספיחים, אלא רק לגבי ירקות, אבל לא לגבי הפירות. הפירות אין בהם גזרת ספיחים. לכן אם עכשיו גדלו פירות בקרקע של יהודי בארץ ישראל, אז הפירות האלה, השנה אין איתם בעיה, כי בפירות הולכים אחרי חנתה. אז הפירות שחנתו בשנה השישית, אפילו שהם נקטפים בשנה השביעית, אין בהם אין קדושת שביעית בכלל. רק הפירות שיחנתו בשנה השביעית, וכנראה יקטפו בשנה השמינית, בהם תהיה קדושה, והם יהיו קדושים בקדושת שביעית, אבל לא יהיה בהם גזרת ספיחים. חכמים לא גזרו עליהם לאסור אותם. למה? אין חשש שאדם ילך לזרוע עצים בשנה השביעית. על הירקות, על הירקות, על הפירות שמים? לא יודע, זה... לא, במה צריך לכתוב יבול נוכרי על...
אה? רק על הבננות. בננות, בננות זה ירק. בננות זה ירק. זה אדמה. כן, מה? אתה ראית על תפוחים ועל תפוזים שמו פירות שביעית? מה? על מה? על פירות? על פירות? כן, תסתכל עוד הפעם ליתר ביטחון, תעדכן אותנו, כי זה חידוש גדול. אם שמו את זה על פירות, זה מעניין מאוד. על הירקות. מה? כנראה שאנשים לא קונים, חושבים שהפירות בגלל... אולי אנשים, יכול להיות. טוב, אני לא יודע, זה יכול להיות. יכול להיות דבר כזה, כן, אבל בדרך כלל, אנשים יודעים שהם נכנסים לחנות של מהדרין או של בדץ, אז הכל שמה בסדר. לכתוב להם סתם שקר על תפוחים שגדלו אצל יהודים, יבול נוכרי. בסדר. הוא יבדוק לנו, יגיד לנו שבוע הבא בעזרת השם, מה הוא מצא. אבל לגבי הירקות, כמו שאמרנו, ירקות שגדלו בקרקע של יהודי בארץ ישראל, גזרו עליהם. יש סוג מסוים של ירקות שיש עליו מחלוקת. ירקות שהתחילו לצמוח בשנה השישית ונכנסו לשנה השביעית, הרש אומר שעל זה לא גזרו גזרת צפיחים. למה? גזרו גזרת צפיחים על מה שצמח מאליו בשנה השביעית. שמה שייך לגזור. אבל מה שהתחיל לצמוח בשנה השישית ונכנס לשביעית, נכון שכיוון שזה נלקט בשביעית, יש בזה קדושת שביעית. כי ירק בתר לכיתה זלינן, נכון. אבל יש בזה קדושת שביעית, זה לא נאסר משום ספיחים, כי זה לא הסתפח ועלה בשנה השביעית, זה צמח בשנה השישית ונכנס לשביעית. זו דעתו של הרש. הרמב״ם חולק על זה. הרמב״ם אומר, מה זה? חכמים גזרו על הירקות? אומר הרמב״ם בשם הירושלמי, אפילו אם יהיה לך שיח של עגבניות, שאתה כתבת ממנו בערב ראש השנה, כתבת ממנו עגבניות, זה בשישית, אין בעיה. ואתה בא אחר כך בצום גדליה, אחרי ראש השנה, ונכנסה השביעית, ואתה כותף מאותו השיח את העגבניות, אומר הרמב״ם, העגבניות האלה יש בהם קדושת שביעית ואסורים משום ספיחים, כי הם גדלו בקרקע של יהודי. אומר, מה? אז היית אומר, הייתי כותף אותם בערב ראש השנה. אומר, אין בעיה, למה לא שאלת? אתה צודק, היית כותף בערב ראש השנה. אבל כל מה שלא כתבת, ואתה עכשיו כותף את זה בשנה השביעית, אומר הרמב״ם, זה נאסר משום איסור ספיחים ולא פלוג. אם זה התחיל לצמוח בשישית או התחיל לצמוח בשביעית. כל הירקות שגדלו בקרקע של יהודי בארץ ישראל, הם אסורים משום גזרת ספיחים לפי דעת הרמב״ם. יש מחלוקת באחרונים איך לפסוק בדין הזה. האם לפסוק כמו דעת הרמב״ם לחומרה או כמו דעת הרש. החזון איש עליו השלום אומר שאם אתה מתבונן בדברי הראשונים, אתה רואה שכמו שיטת הרש, פסק גם כן הרמב"ן בפירושו על התורה, וגם הראש בפירושו על מסכת שביעית, משמע ממנו כמו דעת הרש. ואילו הרמב"ם הוא יחידה. אז אומר החזון איש, נו, יש לך שלושה ראשונים שמתירים, וראשון אחד הרמב"ם שאוסר. אז אם כן פוסקים כמו דעת רוב הפוסקים. ולכן הוא פוסק שהירקות האלה מותרים. יש בהם קדושת שביעית, אבל הם מותרים. בא חכם מציון הבא שאול עליו השלום, אומר לו ככה, אומר, אנחנו יש לנו כלל. כשיש לנו את מרן הבית יוסף, אנחנו פוסקים כמו מרן. קיבלנו עלינו הוראות מרן. אז אנחנו הולכים כמו דעתו של מרן, השולחן ערוך. אבל מה הדין במקומות שמרן לא גילה את דעתו? יש הלכות. למשל, הלכות שמיטה. מרן לא כתב בכלל הלכות שמיטה. אז מה הדין בהלכות שמיטה? אומר חכם בן ציון, אנחנו חוזרים למרא דאתרא שהיה פה לפני מרן. מי היה המרא דאתרא בכל המזרח התיכון לפני מרן? הרמב״ם. הרמב״ם היה מרא דאתרא של כל המזרח התיכון, לפני שהתקבלו הוראות מרן. אז אומר חכם בן ציון, אנחנו חוזרים לקבלת הוראות הרמב״ם. במקום שאין מרן, נשארנו עם המרא דאתרא הקודם. זה הרמב״ם. ולכן, אנחנו פוסקים כמו הרמב״ם לחומרה,
שהירקות האלה אסורים משום ספיחים, ולא כמו דעת הרעש. מרן הרב עובדיה, ביביע עומר חלק ת' בסימן קוף ח', יש לו שם סימן שלם, שהוא מעיר כמה הערות על אור לציון חלק ב', אחד ההערות שלו, של הרב, זה על הנקודה הזאת. אומר הרב, למה אתה חכם לציון פסקת בדין הזה כמו דעת הרמב״ם? למה? אתה לא הולך אחרי רוב הפוסקים? רוב הפוסקים אומרים, כמו הרעש. הרעש, הרמב״ן והראש. והרמב״ם הוא יחידה. ועוד, ששמיטה בזמן הזה בכלל היא דרבנן. אז בדרבנן, תלך לכולה, במחלוקת בדרבנן. יותר מזה, אומר הרב עובדיה. הרי אתה לא יכול להיות יותר צדיק מהבית יוסף בעצמו. מה עשה הבית יוסף כשהוא ראה מחלוקת ראשונים, כשיש לך רמב״ם מצד אחד, וראשונים אחרים מצד אחר, והם הרוב. כמו מי הוא פסק? כמו רב הפוסקים נגד הרמב״ם. אז אומר הרב עובדיה, מה, אתה חכם לציון היית יותר צדיק מהבית יוסף? הבית יוסף בעצמו, כשהיה לו מחלוקת בין הרמב״ם ועוד ראשונים, הלך כדעתם של רוב הראשונים, ופסק לא כמו הרמב״ם. עכשיו אתה בא ואומר, לא, אני פוסק כמו הרמב״ם. מה, אתה לא יכול להיות יותר צדיק מהבית יוסף בעצמו. כך טוען מרן הרב עובדיה על חכם בן ציון הבשור, ואנחנו תמה. מה לקחת את הרמב״ם במקום לפסוק כמו דעתם של רוב הראשונים? האמת שזה לא קושי על חכם בן ציון. למה? חכם בן ציון בא מכוח מרא דאתרא. מרא דאתרא זה כוח אחר. זה לא עכשיו אתה בא סופר כמה פוסקים סוברים ככה וכמה פוסקים סוברים אחרת. כשאתה מדבר על מרא דאתרא, אתה פוסק כמו מרא דאתרא, ולא משנה כמה פוסקים אומרים כמוהו וכמה פוסקים אומרים נגדו. הרי מה אומר מרן הרב עובדיה בעצמו? קיבלנו הוראות מרן, נכון? אומר הרב, אפילו 1,000 פוסקים יחלקו על מרן, אנחנו הולכים כמו מי? כמו מרן. תגיד, רגע מחילה, מה, כבודו יותר צדיק מהבית יוסף? כשהבית יוסף היה רואה פוסק אחד אומר משהו, ו1,000 פוסקים אומרים הפוך. כמו מי הוא היה פוסק? כמו 1,000. הוא הולך כמו רוב הפוסקים. אז איך אתה אומר, קיבלנו הוראות מרן, אפילו 1,000 פוסקים יחלקו עליו, אנחנו הולכים כמו דעתו של מרן. למה? כי מרן הוא מרא דאתרא. ואנחנו קיבלנו הוראות מרן, נכון? אומר חכם לציון, אם אתה כבר בא מכוח מרא דאתרא, אז זה בדיוק מה שאני אומר לך. שכשאין מרן, אז מי המרא דאתרא שלנו? הרמב״ם. אז קיבלנו הוראות הרמב״ם מכוח מרא דאתרא. אז מה עכשיו אתה בא ואומר לי, הנה הבית יוסף בעצמו לא פסק ככה. הבית יוסף לא קיבל את הרמב״ם כמרא דאתרא. כי אם הבית יוסף היה מקבל את הרמב״ם כמרא דאתרא, אז היה אומר לנו, כל השולחן ערוך היה סעיף אחד. תפסוק הלכה כמו הרמב״ם. זהו, הוא מרא דאתרא. הוא לא עשה כך. זאת אומרת שהוא לא הלך שהרמב״ם הוא מרא דאתרא. הוא לא קיבל הוראות הרמב״ם כמרא דאתרא. אז זה משהו אחר. אבל אנחנו שקיבלנו עלינו הוראות מרן, ובמקום שאין מרן קיבלנו עלינו הוראות הרמב״ם, אז מה שאני פוסק כמו הרמב״ם, זה לא מדין שמניין הפוסקים. זה מדין שהוא מרא דאתרא. אם הוא מרא דאתרא, מה מעניין אותי כמה פוסקים חולקים עליו? קיבלנו עלינו הוראות הרמב״ם כשאין מרן. וזה לא סתם חכם בן ציון המציא את הכלל הזה. יש ספר ארץ חיים של הרב מנשה סיטון. הוא היה אחד מרבני צפת. הוא עשה ספר כללים של פסיקת ההלכה. הוא מביא שמה כמה וכמה מגדולי האחרונים שאומרים את הכלל הזה שאומר חכם בן ציון. שבמקום שאין מרן, קיבלנו עלינו הוראות הרמב״ם. אז אם זה מדין קבלת הוראות הרמב״ם, מה אתה עכשיו מונה לי פוסקים? כמה אומרים כמו וכמה אומרים נגדו. וזה לא קושייה. הנה הבית יוסף עצמו לא עשה ככה. נכון? כי הבית יוסף, כשבא לפסוק את ההלכה, הוא הלך לפי רוב מניין הפוסקים. הוא בעצמו אמר, אני לוקח את הריף, הרמב״ם, הראש, והולך לפי רוב עמודי הוראה. ואם לא, את הרשב"א, הר"ן, תרומת הדשן, המורדכי. ואני רואה איפה רוב הפוסקים. בסדר? זה מרן. אבל אנחנו, שבמקום שאין לנו מרן, קיבלנו הוראות הרמב״ם, זה מדין מרא דאתרא. אז אם כן, זה לא קשור כמה פוסקים מסכימים איתו, וכמה פוסקים חולקים עליו. זה מה שמתרץ חכם בן ציון, למה באמת הוא הולך כמו הרמב״ם,
ואומר שהירקות האלה שאפילו התחילו לצמוח בשישית ונכנסו לשביעית, יש בהם גזירת ספיחים. הרב משה לוי עליו השלום, הוא רצה להוציא ספר על הלכות שמיטה. לפני כן הוא מסר סדרה של שיעורים בהלכות שביעית, שהקליטו אותם בקלטות. בעוונות הרבים, לא זכינו ולא חיבר את הספר, נפטר בעוונות הרבים בקיצור ימים ושנים. אבל הקלטות נשארו. באו התלמידים שלו וישבו ושכתבו את כל הקלטות שהוא, השיעורים שהוא מסר על הלכות שביעית, עשו מהם ספר. הוא לא הספיק לכתוב את הספר, אבל זה שיעורים שהוא אמר אותם ברבים. שידורים מסודרים, רואים שזה לקראת ההכנה של הספר, לא זכינו בעוונותינו הרבים. אבל הוא כותב שם דבר מאוד מעניין. הוא אומר, מה שהחזון איש עליו השלום נקט, שכאילו הרמב״ם בדין הזה של המחלוקת עם הרש, הוא יחידאה, הוא אומר, זה לא נכון. תפתח את הראשונים ותראה. הסמג כותב כמו הרמב״ם. ארוחות חיים כותב כמו הרמב״ם. המאירי אומר כמו הרמב״ם. הוא מביא שם חמישה ראשונים שסוברים כמו הרמב״ם. אז הוא אומר, כבר אתה לא יכול להגיד עליו יחידה. אמנם, נכון, יש גם ראשונים שאומרים כמו הרש, אבל אתה לא יכול להגיד את הרמב״ם שהוא יחידה. יותר מזה, הוא לומד שם בדעת הראש, שגם הראש סובר כמו הרמב״ם. לא כמו שהבין החזון איש בדעת הראש, שהראש אומר כמו הרש. הוא מבין בדעת הראש, שהוא אומר גם כן כמו הרמב״ם. אז הוא אומר, עכשיו, יש לך שני עמודי הוראה שהולכים כמו הרמב״ם. הרמב״ם והראש. מה עושה הבית יוסף במקרה כזה? כשיש לו רמב״ם בראש, הוא פוסק כמוהם. נו, אומר, ויש לך פה לא רק רמב״ם בראש, יש לך חמישה ראשונים שאומרים כמו הרמב״ם. והמחלוקת היא מחלוקת שקולה. אז כבר אתה לא יכול להגיד, לא, צריכים לפסוק כמו הרש, כי הרמב״ם יחידה. הרמב״ם לא יחידה. ככה הוא פוסק, ולכן הוא פוסק להלכה כמו הרמב״ם. להחמיר בדין הזה של הספיחים, לא מטעמו של הרב בן ציון אבא שאול, אלא מהטעם שאמרנו, שהוא מצא ראשונים שאומרים ככה, שהולכים בעקבות פסקי הרמב״ם. ולכן הוא פסק כך. לפי הערה שלו, יכול להיות שאם מרן הרב עובדיה היה רואה את הרשימה הזאת של הראשונים, אולי גם הוא היה מסכים לפסוק כמו הרמב״ם. למה הוא חלק על חכם בן ציון ופסק כמו החזון איש? כי הוא הסתמך על דברי החזון איש, שהחזון איש הבין שהרמב״ם הוא יחידה, והראשונים האחרים חולקים עליו, והם שלושה ראשונים נגד אחד, ואתה לך אחרי הרוב. אבל לפי מה שאומר הרב משה לוי, הוא מביא לך ראשונים מפורשים, יכול מאוד להיות שהרב עובדיה גם היה מסכים עם היסוד הזה. על כל פנים, זה מחלוקת. המחלוקת הזאת, רבותיי, היא לא נמשכת להרבה זמן. זה בסך הכל אותם השתילים שהתחילו לצמוח בשנה השישית, ונכנסו לתוך השנה השביעית ונתנו יבולים. כמה זמן הם יכולים לתת יבולים? זה לא הרבה זמן. וגם צריך לדעת, רבותיי, שכל היבולים האלה, גם לפי הרש, יש בהם קדושת שביעית, ואם משווקים אותם, צריכים לשווק אותם דרך אוצר בדין. אי אפשר לשווק אותם שיווק רגיל, כי הם קדושים בקדושת שביעית, גם לשיטת הרש. אז ממילא, זה כבר היום, כבר אנחנו עברנו את חנוכה, זה כבר רחוק להגיד שישאר לנו מהירקות האלה. לא נשאר, מהירקות האלה. כן. אנחנו בדברים האלה צריכים לסמוך על ועדי הכשרות שעושים את הפיקוח וההשגחה על מה שמגיע לחנויות. אנחנו לא יכולים לדעת מעצמנו, אתה צודק. אבל... לא, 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 לא. יש הכנות לשמיטה בוועדי הכשרות, הם מתקשרים עם החקלאים ומדברים איתם לפני כן ומכילים אותם. וגם החקלאי, שהוא רוצה לשווק תוצרת כזאת, הוא ירוץ אחרי הבדצים ובעדי הקשרות, יגיד להם, רבותיי, בואו, יש לי כזאת תוצרת, אני רוצה שתשווקו את זה דרך אוצר בדין, תביאו את זה לחנויות, הרי מה הוא יעשה? אם הוא לא ילך וידבר איתם, ולא יתכננו את זה מראש,
ולא ייתן להם לפקח ולבדוק. זה לא מתקני הגרעין של איראן. זה דברים שהם חשופים, הם פתוחים. ויש לו עניין להביא את המשגיחים שיראו את זה. הוא אומר להם, בואו, תראו, תבדקו, תפקחו על זה, תעזרו לי לשווק את זה. אני לא רוצה שיכתבו לי על זה יותר מחירה. יש אנשים לא רוצים לסמוך על יותר המחירה. אז מה עכשיו? אם אף אחד לא יפקח על זה, הוא יבוא יגיד, אתם יודעים מה? התוצרת שלי היא טובה. היא התחילה לצמוח בשישית, ועכשיו כתפנו אותה בשביעית, ורק יש בקדושה שביעית, אבל היא מותרת. מי אמר? מאיפה אתה מציל לנו המצאות? לא נכון, הוא יתקע עם זה. לכן, להפך, יש פה עניין גם לחקלאי בעצמו, וגם לבעדי הקשרות, לעבור, איך אומרים, להיות מקושרים ביחד, לפקח על זה כמו שצריך, ואז לשווק את זה לשווקים. עם הפיקוח, כמו כל דבר שאתה מקבל תעודה. אומרים לך, בדקנו, אין פה אורלה, אין פה זה, עשינו תרומות ומעשרות, עשינו זה. מאיפה אתה יודע? משגיח נמצא שם, בודק, עושה את המעשר, עושה את מה שצריך, שולח איזה עם תעודת משלוח, כמו כל דבר. אז גם בעניין הזה, אנחנו סומכים על בעדי הכשרות, שהם שולחים את המפקחים והמשגיחים שלהם, עושים את העבודה כמו שצריך, עד שזה מגיע לחנויות ששם משווקים את התוצרת הזאת. מה רצית לשאול? עגבנייה זה ירק. אנחנו מברכים על זה בורא פרי האדמה, אבל זה ירק. ירק... ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אנחנו לגבי השביעית מחלקים בין הדברים שמוגדרים כפרי אדמה לבין הדברים שמוגדרים כפרי עץ. ממילא, אני לא יודע מה עושים בסופרים, אבל אתה גם בברכה, אתה אומר, ברוך אתה, השם, מלך העולם, בורא פרי, אבל אתה אומר פרי האדמה, אז זה מוגדר כירק. ירק זה לא רק ירקות עלים, כמו כוסברה, פטרוזיליה, חסה, דברים כאלה. גם גזר, תפוח אדמה, כרוב, בננות, מלפונים, עגבניות, פלפלים, גמבות, איך זה נקרא, חצילים, כולם ירקות. כל דבר שהוא פרי, מה זה למעשה? דבר שיש לו גרעינים, לא? מה? למה תפוז אין לו גרעינים? יש לו גרעינים, הוא פרי, הוא פרי, נכון, אתה צודק על זה. לא הבנתי מה זאת אומרת, עגבנייה גם יש לה גרעינים. זה פרי. כל גזר לא גרעינים, גם פרי אדמה. לא, הוא בעצם ברור עליו. ברור שזה אדמה וזה אדמה, ברור, לדבר לבחינה מותנית. טוב, אני אין לי בעיה, תקרא לזה מה שאתה רוצה. אנחנו מחלקים בין הירקות שהם ירקות אדמה לבין הפירות שהם פירות עץ. זה מה שאנחנו מחלקים. וכמו שאמרתי, זה לא רק מה שמוגדר כירקות עלים, אלא גם פירות של אדמה, הם גם כן מוגדרים בנושא שלנו כירקות. וזה תלוי בגידול שלהם. כי כשאתה מזורע אותם, תוך כמה שבועות אתה מקבל תוצרת שאתה יכול לשווק אותה. ופה הבעיה של העוברי העבירה, ובאו חכמים חסמו אותם עם הגזרה הזאת של הספיחים שגזרו, שאם זה גדל בקרקע של יהודי בארץ ישראל, יש בזה גזרת ספיחים וזה נאסר. יש לנו 4 שדות שבהם חכמים לא גזרו את הגזרה של הספיחים, בגלל שבשדות האלה כל אחת לפי עניינה, כמו שנראה בהמשך, יש בה בעיה שאין דרך בני אדם לזרוע ולגדל שם ירקות. מקום אחד, זה נקרא שדה בור. מה זה שדה בור? זה שדה כזאת שאין דרך ואין רגילות לזרוע ולגדל בגידולים, בגלל שהתנאים שם קשים. יש שם סלעים, יש שם אבנים, יש שם דברים שישברו לך את המחרשה. אף אחד לא הולך לחרוש ולזרוע בשדה כזו. אז ממילא, אם במקרה צמחו שם ירקות מעליהם, באמת צמחו מעליהם, אף אחד לא זרע שם, צמחו מעליהם ירקות, לא גזרו עליהם חכמים גזרת ספיחים. למה? מה נראה לך? עוברי עבירת טיפשים, לזרוע שם לשבור את המחרשות שלהם? הם עושים דבר שמשתלם,
ששווה להם להשקיע בו. אבל זה לא שווה, לא משתלם. ממילא, לא גזרו על שדה בור, וכן, אם זה מדובר בשדה קרם. מה זה שדה קרם? אדם שיש לו קרם של ענבים, אם צמחו לו שם הירקות בתוך הקרם, הירקות האלה אסורים משום כלאי הקרם. אלא מה? חכמים, התורה לא אסרה לנו ירקות שגדלו בקרם, אלא אם כן הם גדלו לרצונם של הבעלים. זאת אומרת, הם ראו וידעו והשאירו את זה. זה נאסר משום כלאי הקרם. אבל אם הבעלים לא ידעו, זה לא נאסר. עכשיו, בן אדם בא, פתאום נכנס לקרם שלו, רואה, וואה, מה זה? יש פה עגבניות, יש פה מלפונים, חייב לקטוף אותם מהר. אם לא, הוא ישאיר אותם, שהם יגדלו עוד אחד ומתיים ממה שהם, הם יאסרו משום כלי הקרם. עכשיו, הבן אדם בא ושואל, תגיד לי, העגבניות האלה שפתאום מצאתי אותם בתוך הקרם, המלפונים שפתאום אני רואה שם גדלו, אני יכול להשתמש בהם או שהם גזרת ספיחים? לא גזרת ספיחים. למה? אף אחד לא ילך לזרוע בתוך הקרם שלו עגבניות ויאסור אותם. מה, הוא טיפש? הוא ילך זורע דבר שהוא צריך לזרוק אותו אחר כך? הוא לא יעשה. אז ממילא, שדה הקרם, לא גזרו עליה גזרת ספיחים, הירקות שיצמחו שם מעליהם, יהיה מותר לקחת להשתמש בהם, אין בהם גזרת ספיחים, אפילו אם זה בקרקע של יהודי. ואותו דבר, שדה שנקראת שדה הזרע. מה זה שדה הזרע? יש לך שדה שאתה מגדל בה בצלים. אבל אתה רואה, הבצלים כבר הבשילו, לא כותף אותם. אתה אומר לו, למה אתה לא כותף? הוא אומר, חכה, זה עכשיו הצמיח איזה עמוד אחד, למעלה יהיה לך כותרת כזו מלאה זרעים של בצלים, אני לוקח את זה כדי לזרוע את השדות הבאים, או למכור זרעים לאנשים שיזרעו שדות של בצלים, תן להם, זה שדה של זרע. עכשיו, אדם כזה לא רוצה שיצמחו לו שם עוד צמחים אחרים. למה? הם מתישים את הבקעות האלה שנמצאים שם. אחר כך הזרעים יוצאים, זרעים קלושים, תזרע אותם, לא צמח מהם זרעים טובים. והפוך, משתדלים החקלאים לקחת את הזרעונים הכי טובים והכי משובחים לזריעה. למה? שאז אתה מקבל יבולים טובים. תזרע דברים כחושים, יצא לך כמו החלום של פרעו, יצא לך שדופות קדים, יצא לך שום דבר. אתה רוצה לקחת דברים טובים. יש היום מכונים שלמים של זרע, שהם מוכרים זרעים מפוקחים, כדי לתת לך את היבולים המקסימליים שיכולים לצאת מהזה. הרי אתה עובד את אותה עבודה, את החרישה אתה חורש אותה חרישה. הזריעה אותה זריעה, השקיה אותה השקיה, זיבול, ריסוס, כל העבודה שאתה עושה בסוף, אתה מקבל 50% תוצרת. למה? כי חסכת כמה שקלים בזרעים הגרועים שקנית. זה טיפש מי שעושה דבר כזה. אדם בר דעת, הוא אומר לו, תגיד איפה מוכרים את הזרעים הכי טובים שיכולים להיות, הכי איכותיים, כי זה שווה לי. אני הרי עושה את אותה עבודה, בסוף במקום מקבל יבול של 100%, אני מקבל יבול של 50%. אז הוא לא רוצה שיצמחו לו שם עגבניות. הוא אומר, לא, הרווחת, תראה מה זה. בתוך השדה של הבצלים, יצא לך עגבניות, יצא לך גמבות, יצא לך, תודה, תודה רבה. הכחישו לי את כל הבצלים, אני לא רוצה את זה. אז ממילא, אם באמת צמחו לו שם הירקות, מותר לו לאכול אותם. כי עוברי עבירה לא יזרעו במקום הזה. זה עוד דוגמה אחת. ויש גם כן דוגמה של שדה ניר. שדה שעומדת לחרישה, אז הבעלים לא רוצים שיש שם שום צמחים. השורשים האלה הם מפריעים. הם לא רוצים שבזמן החרישה יש שם שום דבר שיצמח. אז ממילא, אם גדלו שם הירקות, לא גזרו עליהם חכמים גזרת ספיחים, והירקות האלה מותרים. צריך רק לזכור עוד פעם, למרות שהם מותרים, הם מותרים משום איסור ספיחים, שלא גזרו, אבל קדושת שביעית יש בהם. כי מתי הם נלקטו? בשביעית. ירק בתר לכיתה הזלינן. נלקט בשביעית, יש בו קדושת שביעית. הדברים האלה לא יגיעו לשווקים. כי אם אתה אומר שזה מקום שאנשים לא, כל הסיבה שהתרנו אותם, בגלל שאין דרך בני אדם לזרוע שם ולגדל, נכון? נו, כמה כאלה דברים אתה תמצא? מעט מאוד. זה לצריכה פרטית. אז אדם שואל אותך, אני יכול להשתמש בזה או לא? כן. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. שדה של הפקר.
זה די הפקר. יש היום הרבה שדות של כל מיני יישובים, כל מיני מקומות כאלה, שהילדים ירשו את השדות האלה מאבותיהם. הם לא מטפלים בהם. לא חורשים, לא זורעים, לא מגדלים. הכל מופקע. אתה שואל אותו, תגיד, למה אתה לא הולך לשקיעה, לשקיעה? הוא אומר, תעזוב אותי, אני בהייטק, מה לי ולחקלאות, אבא שלי, עליו השלום, היה עובד בזה. אני לא מתאים לי הדברים האלה, תעזוב אותי. אני לא מתעסק. אז תמכור את זה. הוא אומר, מכור את זה? זה שווה זהב, מה פתאום מכור את זה? לא, אני לא מוכר את זה, עזוב. מה זה מפריע לך? זה מפריע לך? לא, גם לי זה לא מפריע, עזוב. יגיע היום, אני אטפל בזה, כמו שהוא אומר. כשיפשירו את זה לבנייה, אנחנו נטפל בזה. בינתיים, תעזוב, לא מעניין אותי מה שקורה שם. טוב. עכשיו בן אדם עובר שם, רואה, וואה, צמחו עגבניות, צמחו פלפלים, צמחו. הוא לא שומר על זה ולא כלום, זה מופקר. מי שרוצה, כל דכפין ייתה ויחול. יש בזה איסור ספיחים או אין בזה איסור ספיחים? מי אומר, לא, בתר לכיתה זה קדושת שביעית. גם אם נתיר את זה, ודאי שיהיה בזה קדושת שביעית. אתה רואה? זה מתבלבל להרבה אנשים. גם אם נתיר את זה, יהיה בזה קדושת שביעית, ודאי. אבל אני שואל, אם בכלל זה מותר באכילה? או שיש בזה גזירת ספיחים? או, זהו, יש כבר הרבה אנשים ככה, אומרים לי, הרב, אם אתה שואל, סימן שזה, הוא לא ידע את התשובה, אבל הוא בונה את התשובה לפי השאלה. זה לא כרם, לא כלי הכרם. שתהיה בריא, אתה רק שמעת את הענבים השתכרת, אם היית שותה את היין, מה היה קורה? רק שמעת על הענבים, תראה מה קרה. מה, בסדר, אין דבר, זה מהגשם, אני מוחל לך, זה מהגשם. אני חושב שזה מותר, כל מה שאמרת עכשיו על ספיחים, לא כולל בשדה הזה, לא מישהו שרצה לרמוד, לא מישהו שרצה לקחת. בוא, כל מה שאמרת עכשיו זה על השדה הזה. כולל בו, אין לו ספיחים. למה אין ספיחים? לא הסברת לי. נכון. יש שם, לשדות ההם יש מניעות, למה אנשים לא יזרעו בהם? בשדה הזאת איזה מניעה יש? יש מניעה שהוא עצמו הבעל הבית. הפקיר אותו. נו, הפקיר אותו. איזה מניעה יש לו להחרוש ולעבוד אותו? אין בעיה, בדיוק הפוך. בגלל שאין לו מניעה, אז חכמים גוזרים על זה. חכמים... יפה, אז הקרקע הזאת היא ראויה לזריעה? בוודאי. הוא לא זרע, זה משהו אחר. אתה צודק שהוא לא זרע, אבל הוא לא זרע לא בגלל שיש לו מניעה לזרוע. שום בעיה. אבל כיוון שבפוטנציאל השדה הזאת ראויה לזריעה, והוא בעצמו יכול כל רגע לבוא ולזרוע בה, היא נשארה בגזרת ספיחים. אנחנו צריכים סיבה למה לא לגזור ספיחים, אז אנחנו מתירים. כמו ארבע שדות האלה, שבכל אחד מהם יש סיבה בקרקע, למה לא לזרוע. אבל אם אין בקרקע שום מניעה, הקרקע היא ראויה לזריעה, היא ראויה לגדל בה, אין בה שום דבר שמפריע, ממילא היא נשארה בגזרת ספיחים. למרות שהבעלים כרגע אומר לך, אין לי עניין בזה. ואתה רואה שאני מפקיר את זה, לא אכפת לי מה שקורה שם, אין בעיה, אבל בקרקע, מצד התנאים של הקרקע, אין שום דבר שמונע מלזרוע בה. אז היא נשארה בגזרה של הספיחים, ולכן, גם אם מסתם שדה של הפקר, יש בה גזרת ספיחים, וצריך להיזהר, לא לקחת משם את העגבניות האלה. אתה בא ואומר, תשמע, איזה פה הפקר. עברנו משם, ראינו פתאום עגבניות, גמור מלפונים, כל מיני דברים צומחים שם, אז זה בגזרת ספיחים. אם זה בבעלות של יהודי, זה בגזרת ספיחים, אסור לקחת. פשוט זה אומר, מה אסור לקחת? הוא בעצמו אומר, זה הפקר, לא מעניין אותי, תקחו משם מה שאתם רוצים, לא אכפת לי. מה הוא? הוא לא קובע. אם חכמים גזרו על זה גזרת ספיחים, אז הירקות האלה הם אסורים. ולכן... עכשיו כל זה אתה אומר על גידולי אדמה. כן. מה קורה
שזה גודל בחממות ובמים. לא, לא, לא. זה משהו אחר, זה משהו. משהו אחר, משהו אחר. אז גידולי חממות, דיברנו עליהם כבר בשיעורים הקודמים. כבודו לא היה, לא יודע, אולי כבודו לא גר פה. כבודו חדש, לא יודע. לא היה כבודו. אבל דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, על החממות, על הבית, על המחלוקות של האחרונים. מה? או, אם גדל לך ספיחים, אז אומר הרמב״ם, מצווה לעוקרם ולהניחם במקומם. למה? כדי שלא יחשדו בך שאתה חפץ לגדל ירקות בשנה השביעית. עוברים ליד השדה שלך, רואים שאתה מגדל שם הירקות, מה אנשים אומרים? אתה רואה? זה דתי עד הכסף. כשזה מגיע לכסף, הוא איך אומרים, מוצא כל מיני... אנחנו יודעים שחכמים לא עבדו עם שלטים אף פעם. תמיד היה צריך היכר אחר. היכר של שלטים, לא סמכו על זה חכמים, לאורך כל התורה, רואים. תמיד, כשאתה רואה איזה היכר, הנה, אמרו לך, אתה רוצה לשתות דם של דגים? מותר לשתות דם של דגים או אסור? דם של דגים זה לא דם, זה פטל. אין בעיה, נכון? אבל אסור לך לשתות את זה, למה? מראית עין. בא אחד אומר, אין בעיה, שמתי פה שלט ענק, דם של דגים עם תמונה של דג. מה עוד יותר טוב מזה? אומרים לו, אדוני, לא. שים קסקסים, אתה לא יכול לשתות את זה. כן, תגיד, מה? שלט לא יותר טוב מקסקסים? לא. חכמים אף פעם לא סמכו על שלט. סמכו רק על היכר מעשי, שאתה צריך לעשות סימן של היכר. מה זה? וזה בהרבה דברים אנחנו רואים ככה. דברים שהם פרווה וחלבי או כיוצא בזה. צריך שיהיה איזה היכר במהות של הדבר, לא שלטים. עכשיו, חכמים באו ואמרו, הקירה צריכה להיות גרופה או כתומה, גזרה שם יחטא בגחלים. אומר לו, שמתי שלט ענק, שבת קודש, והיום בכלל, אתה יודע מה שלט עושה? מהבהב לך. שבת קודש, שבת קודש. כן, והוא מתקרב עם הצ'יפ, והוא אומר לו שבת שלום. הוא אומר לו שבת שלום. אבל מה אתה רוצה? הוא מזכיר לך אפילו את השבת. אומר, אדוני, שום דבר. גרופה או כתומה? תעשה גרופה או כתומה, מועיל. לא, לא מועיל. לא ראינו שחכמים סמכו על הדברים האלה. יש מצב של ממילא היתר מכירה. אין בעיה. למה שיחשדו בו? אם אתה עושה היתר... זה הסקר. למה שיחשדו בו שהוא מגדל, אולי הוא מגדל ביתר מכירה. אתה יודע מה יגיד לך חזוניש? חזוניש יגיד לך... למה שיחשדו בך שעברת על לא תחונם ומכרת קרקע לגוי בארץ ישראל? זה חשד דאורייתא. פה שמיטה זה חשד דרבנן. אתה אומר, לא, הוא עשה יותר מכירה. תדון אותו לקו זכות שהוא עשה יותר מכירה. אומר החזון איש, איזה קו זכות? עברת עליו דאורייתא שמכרת את הקרקע שלך לגוי. אז מי אמר פה איפה היותר טוב? היותר טוב להגיד שדנו אותו שהוא מכר או דנו אותו שזה שמיטה? לפי איזה חכמים? איזה חכמים? איזה חכמים? אדוני שאומר שאסור היתר מכירה, זה משהו אחר, אבל היום ההלכה, היתר מכירה אפשר? לפי מי? לפי ההלכה. עכשיו, אני הולך לחנות. לפי מה? אני הולך עכשיו לחנות, לקנות, לפי הרב עובדיה, בסדר? לפי הרב עובדיה, כן, כן. לפי הרב עובדיה, כן. מה הבעיה? אין בעיה, אתה הולך לפי הרב עובדיה. מי הולך הרב עובדיה? לפי מרן. לא, אין מרן. אין מרן, ביתר מכירה. לפי מי הולך? ביתר מכירה אין מרן. אם היה מרן... בסך הכללי, לפי מי הולך הרב עובדיה? דרך אגב, ביתר מכירה הרב עובדיה נגד מרן. זה שתדע. איך הוא יכול ללכת נגד מרן? או, שאלה יפה. שאלה יפה שאלת בני. אתה צודק, אתה שואל שאלה יפה. לא, אתה יכול נגדי, שום בעיה, אני כלום. אבל אני אומר לך, לא, תדע לך. כשהרב עובדיה כותב את היתר מכירה, הוא כותב על זה באריכות גדולה. והבית יוסף כותב ביורה דעה, סליחה, בחושן משפט, סימן סמך זין, כותב שמה, כשהתורה אסרה לך למכור קרקע לגוי, היא אסרה למכור בן לגוי, עובד עבודה זרה כמו נוצרי, בין לישמעאלי שהוא לא עובד עבודה זרה. אין הבדל. אסור למכור קרקע לגוי. לא תחונם, לא תיתן להם חנייה בקרקע, בין לעובד עבודה זרה נוצרי, בין
ישמעאלי שאינו עובד עבודה זרה. ככה כותב מרן, הבית יוסף. בא רב עובדיה ואומר, לישמעאלי זה לא מוסכם. יש מאירי שאומר שמותר למכור לישמעאלי, יש תשובת הרשב"א שאומר מותר למכור לישמעאלי, ואילו מרן היה רואה אותם, היה פוסק שמותר. בבית יוסף כתוב שאסור. אומר הרב עובדיה, אם הוא היה רואה את הראשונים האלה, הוא היה אומר שזה מותר. אולי כן, אולי לא, אני לא יודע. כי יש רמב״ם שהמשמעות שלו שזה אסור למכור לישמעאלי, הטור מפורש אומר שאסור למכור לישמעאלי, וככה הוא לומד בדעת הראש. זאת אומרת, יש לך שני עמודי הוראה שאומרים את זה. לא בטוח שאם מרן היה רואה את המאירי ואת הרשב"א, הוא היה חוזר בו. זה לא בטוח. אבל הרב עובדיה אומר, פה זה שעת הדחק, סומכים על המקילים. אם אתה כבר מדבר על מרן, התשובה הזאת היא נגד מרן. במקרה הזה. אבל ודאי שהרב עובדיה ידע יותר טוב משנינו איך לפסוק הלכה, ומה שהוא פסק, פסק. אבל אתה צריך להבין, זה לא מוסכם על כל הדעות. החזון איש חולק על זה, הגדולי הפוסקים האשכנזים כולם חולקים על זה, הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום חולק על זה, הרב צדקה חולק על זה. יש גדולי עולם שלא מסכימים עם הפסק הזה. אני לא בא עכשיו להכניס ראשי בין הערים הגדולים, אבל עד כדי כך להגיד שאתה יכול להשאיר את זה, למה? כי ידון אותך שכנראה עשית את המכירה והכל בסדר. זה לא כזה בסדר. אם אתה הולך לפי הרב עובדיה, מסכים איתך. הוא סומך על היתר המכירה בשתי ידיים. הוא אומר, מי שיכול להחמיר תבוא על הברכה, אבל מצד הדין, הוא מתיר את זה. אבל לא כל הפוסקים מסכימים איתו. אז אני לא יכול עד כדי כך לבוא ולהגיד שכבר אתה יכול להשאיר את הספיחים האלה, כי ידונו אותך שעשית היתר המכירה. יגיד לך חזון איש וחכם מציון, מה ידונו אותך? שעברת על לב דאורייתא ומכרת קרקע של יהודים לגוי? ועברת על לא תחונם? מי הולך לדון בן אדם על פי דבר כזה? לשיטתם. ולכן, השאירו את ההלכה כמו שהיא, שאם יש לך ספיחים בשדה שלך, תעקור אותם ותשאיר אותם. עכשיו, למה תעקור אותם ותשאיר אותם? למה לא תגיד, תעקור אותם ותשמיד אותם? אומר הרמב״ם, מדין תורה, הרי הם מותרים, ויש בהם קדושת שביעית. איך אתה עכשיו לוקח ירקות שיש בהם קדושת שביעית בידיים, ומאבד אותם? אסור לך. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לאוכלה ולא להפסד. מותר לך להפסיד פירות שביעית בידיים? אסור לך לעשות דבר כזה. לכן אומר, תעקור אותם, שאותם ירקבו מעליהם. גרמה בהפסד פירות שביעית מותר. להפסיד פירות שביעית בידיים זה אסור. אבל גרמה בהפסד פירות שביעית זה מותר. פה זה גרמה. אתה רק עקרת אותה, קשור אותם שם במקום שלהם, הם ירקבו מעליהם. בסדר? זה מה שציבור חכמים לגבי אדם שצמח לו את הספיחים בקרקע שלו מעליהם. עכשיו שאלה, מה יהיה הדין גוי שקנה קרקע בארץ ישראל? בתוך מקום שקדוש בקדושת ארץ ישראל, גוי קנה קרקע. יש גויים, יש להם בגליל, יש להם מלא שטחים חקלאיים בחברון. יש שם גויים, יש להם אדמות שלהם שהם קנו, הם נמצאים שם. גודלים שם ירקות בשדה שלו, לא גודלים, הוא מגדל ירקות בשדה שלו. האם יש בזה גזירת ספיחים או לא? תגיד, זה במקום שקדוש בקדושת ארץ ישראל. נו מה, למה שלא יהיה בזה גזירת ספיחים? אומר הרמב״ם, מה שייך לגזור גזירת ספיחים משום עוברי עבירה בגוי? מה שייך בגוי? גוי שייך בעוברי עבירה. עכשיו יבוא אליך גוי, אומר, תשמע, אני רוצה לעשות כמו התורה שלכם. תגיד לי, מה התורה שלכם אומרת? אני אעשה. יש יקב אחד בצפון. היקב הזה, הבעלים שלו הוא נוצרי. נוצרי גוי. הוא הבעלים של היקב. הוא לא נוגע בכלום. לא נוגע בשום דבר. גם כשהוא בא לבקר ביקב, לראות מה קורה מבחינת הביזנס שלו, הוא קורא לרב, לא למשגיע. קורא לרב, אומר לרב, בוא איתי, תסייר איתי בזה, אני רוצה לראות שהכל עובד בסדר. אבל תגיד לי איפה להיכנס, איפה לא להיכנס, מה לגוע, מה לא... אני יודע שאסור לי לגוע בכלום. אני רוצה שתהיה לידי ותראה. ואומר לי הרב, אומר הרב, הלוואי שכולם ייתנו לי לעשות מה שאני רוצה כמו שהוא נותן לי. הוא אומר, לא מתערב בכלום. הוא יודע, אם הוא יתערב בזה משהו, הכל יהיה נסך. לא נוגע, לא מתערב בשום דבר. הוא אומר, תעשה הכל לחומרה דחומרה של המהדרין מן המהדרין.
שהכל יהיה יין כשר לכתחילה שבה לכתחילה. הוא חכם, למה? הוא אומר, שמע, מבחינה ביזנס, שווה לי, מה אני רוצה כסף, תכניס. עכשיו, אם הכסף הזה בא לי, וכמה שאני אתערב שם פחות, וכמה שאני אגע שם פחות, יבוא לי יותר כסף, שווה לי, מה אכפת לי? עושה הכל לפי ההלכה. עכשיו, בא הגוי הזה, אומר, אני רוצה לעשות לפי ההלכה. תגיד לי אתה, לפי ההלכה שלכם, אני יכול לזרוע בשנה השביעית באדמה שלי, אני יכול לגדל פה? אומר, תשמע, אם אתה מחמיר, תשמית בשנה השביעית, תעשה שמיטה. יש מישהו שיגיד דבר כזה? שגוי לא יעבוד באדמה שהוא בקרקע של... מי אומר דבר כזה? אז מה שייך לגזור על הירקות שגדלו לו בשדה שלו, גזירת ספיחים. משום מה? משום עוברי עבירה. איזה עוברי עבירה? יש עליו מצווה לשבות? יש עליו את... ושבת הארץ שבת לשם? אז תגיד עוברי עבירה. אבל אין עליו שום איסור. אני יורא לו לכתחילה לעבוד שם בשנה השביעית. אם הוא הבעלים של זה, מה הבעיה שיעבוד שם? אין שום בעיה. ממילא לא גזרו על הירקות שלו, גזירת ספיחים. לכן... רגע, לא. אסור ליהודי לעבוד שם. עכשיו, השאלה היא, יותר מזה, אם באמת יהודי הלך וחכר ממנו את האדמה, והוא עובד שם בשנה השביעית, גזרו על זה גזירת ספיחים. ודאי. אבל הוא לא, הוא אומר לך, לא, אני עובד, אין בעיה, אני רק שואל אותך, יש גזירת ספיחים או לא? אני לא רוצה להכשיל את הרבים. אתה יודע מה? אני אגיד לך בתור בדיחה, כן? אולי תגיד לו שיעשה יותר מחירה. שיעשה יותר מחירה. ימכור את האדמה שלו לגוי אחר, שהיום מותר לו לעבוד. מה? ימכור לעצמו, אתה מבין? זה כמו אחד, אומר, נכנס איזה חנות של גוי אחרי פסח. אומר לו, תגיד, עשית יותר מחירה? מכרת חמץ? אומר לו, מה? אומר לו, מה, לא מכרת חמץ? אומר למי? אומר למי אני מכור? אתה שואל את הגוי מה עשית מכירת חמץ? זה בדיחה, מה אתה יודע? הוא עשה מכירת חמץ? אולי הוא מילד שקנה את החמץ של כל היהודים. מה אתה אומר לו עושה מכירת חמץ? נו, אותו דבר, הוא הולך לגוי. אומר לו, תגיד, עשית יותר מכירה? אומר, כן, מכרתי את זה לעצמי. מה אתה שואל שאלות כאלה? אז לא שייך לגזור על זה גזירת ספיחים. לכן אין בזה בעיה. וזה לא סותר את המחלוקת שיש בין מרן למבית אם יש בזה קדושת שביעית או לא. קדושת שביעית זה דין אחר. מרן סובר שמה שגדל בקרקע של גוי, אפילו בארץ ישראל, אז זה כמו יבול חול. זה כלום. אין בזה לא ספיחים, לא שביעית, לא כלום. המבית חלק על מרן. המבית אומר, לא. ספיחים אין בזה, כי לא שייך בזה עוברי עבירה. אבל כיוון שזה גדל בקרקע של ארץ ישראל, אף על פי שהיא בבעלות של הגוי, יש בזה קדושת שביעית. לפי דעתו של המבית, יש קדושת שביעית. היה בזה מחלוקת גדולה, בסוף ישבו חכמי צפת והחליטו, אין קדושת שביעית ביבול נוכרי. המבית נשאר בדעתו, החזון איש עליו השלום כשבא בזמנו לבני ברק, הוא סבר כמו המבית והניג שם קדושת שביעית ביבול נוכרי. אבל זה לגבי קדושת שביעית. מה שאין כן לגבי איסור ספיחים, כולה על מעמודים שבקרקע של גוי, אפילו אם היא בתוך גבולות ארץ ישראל, שקדושה בקדושת הארץ, כיוון שהוא קנה את הקרקע והיא בבעלותו, אין בגידולים שלו גם בירקות, אין בהם גזירת ספיחים, ולכן מה שגדל שם אצל הגוי, מותר. אפילו שהוא זרע בשביעית, השקע, גידל, טיפח, הכל. לא צמח מאליו. אפילו אחי. כיוון שהוא לא מצווה. מה שגזור הזה משום עוברי עבירה. אז לכן מה שגדל בקרקע של הגוי, אין בו גזרת ספיחים, אליבא דכולי עלמא, ומותר להשתמש בזה בשנה השביעית, גם ליהודים, לכתחילה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.